רגשים ופתאום ככה האור שלכם סומר, מה שנקרא אור ברווז. אז מחקר חדש טוען שזה מעיד עלינו, מעיד עלינו הרבה על מה שאנחנו חושבים. אז הזמנו לאולפן שלנו את מיכל זגון רוגל, שהיא מרצה על מוזיקה וההשפעה שלה על הבריאות, שהיא תסביר לנו מה זה אומר. בוקר טוב, מיכל. היי, בוקר טוב, מיכל, בוקר טוב. תראי, אור ברווז זו תופעה שהיא מאוד מעניינת, כולנו מכירים אותה, זה קורה לרבים מאיתנו, מסתבר שלא לכולנו, אבל את המדע זה קצת מבלבל. כל מי שלמד, כמוני במרכז מגדלור, יודע כמובן שלרגש ולמחשבה יש השפעה ביולוגית, זה משהו שנדמה לנו כאקסיומה. אבל המדע זה קצת קשה, כי לכי עכשיו תכניסי רגש למעבדה, זה נכון. דבר שהוא מאוד קוונטי. כי אנחנו יודעים שלפעמים כשקר לנו האור סומר, וכאן אבולוציונית אומרים שנניח זה איזה... נכון, זה מווסת. מווסת בדיוק. זה מווסת את הטמפרטורה של... אנחנו מדברים על רגש נכון. שמניע אותנו. אז נכון, באמת טוב שאמרת את זה, כי יש לזה באמת מקור ביולוגי. המקור הביולוגי הוא באמת את הוויסות של הטמפרטורה, או כשאנחנו נמצאים בחרדה או בחשש, השרירים שלנו מתמתחים, כחלק מזה שהשריר מתמתח, גם השערות סומרות. רואים את זה מעולה על חתולים. כשהם נמצאים במצב מאיים, ישר השערות סומרות, הם נראים גדולים יותר, יש לזה כל מיני השפעות. אבל כשאנחנו רק מרגישים משהו זה קורה, זה דבר מדהים לראות את זה. עכשיו, מתיו סאקס, אחד החוקרים של הרווארד, שהוא גם נוירולוג, גם בוחן הרבה את ההשפעה של מוזיקה על בני אדם, הלך ובחן את זה על אנשים שאוהבים מוזיקה, כי המון אנשים מדווחים שמוזיקה גורמת להם, נכון. לאותה תחושה של אור ברווז וצמרמורות. הוא אמר, בוא נבדוק. לקח אנשים, הכניס אותם למעבדה, חצי מהם מעידים שתמיד שהם שומעים את השירים שהם אוהבים, האור שלהם סומר, וחצי מהם אומרים, יש שירים שאנחנו אוהבים, אבל מעולם לא הרגשנו כזאת תחושה של צמרמורת. הוא רצה לבדוק האם יש הבדל במוחות, הכניס אותם לפט-סיטי ול-MRI, ומצא שאכן המוחות שלהם שונים. אלה שמרגישים את הצמרמורת הזאת, יש להם ריכוזים יותר גדולים, קשרים נוירולוגיים יותר גדולים באזור של הקורטקס השמיעתי והאמיגדלה, האזור של הרגשות. זאת אומרת שיש שם הרבה עבודה, זה אנשים שמאוד מחוברים לרגש שלהם. אנשים שעובדים המון עם הרגש, ולכן זה מחובר גם לקטע של השמיעה. זה דבר מעניין. נכון. כמה שנים אחרי, הוא אמר, אני רוצה לקחת את זה למקום יותר רחוק. אני רוצה לבדוק מי הם אותם אנשים, האם יש תכונות אופי שמאפיינות אותם, וזה מה שהוא עשה בקיץ האחרון. נכנס לפסטיבל מאוד גדול באנגליה, חיוות 100 אנשים ממש במכשירים שיכולים למדוד גם את הדופק שלהם, גם מה קורה על גבי האור שלהם כשהם מתרגשים מהשירים. והוא ראה שאותם אנשים שמתרגשים, אגב זה בערך 50-50, אלה שזה קורה להם ואלה שלא קורה להם, הרבה יותר נשים, באופן לא מפתיע. רגשות, אין מה לעשות. והוא ראה שאלה שזה קורה להם זה גם אנשים שמדווחים על זה שהם מאושרים יותר. יש להם פיזיולוגיה הרבה יותר בריאה, הם הרבה יותר מסופקים מהחיים ובעלי שביעות רצון, הוא גם מצא שהם מסתכרים יותר, שיש כל מיני השלכות. שזה נשמע לי קצת כמו המשך של המחקר הראשון, כי אני חושבת שאם אתה מחובר באמת למקום הרגשי, זה מגדיל את הסיכוי שבאמת יהיה שם איזשהו דיאלוג שיוביל לרווחת האושר. בדיוק. אז את מסתכלת על מחקרים כמוני, כי הנתונים היבשים לא באמת מעניינים. אנחנו רוצים לקרוא את הסאבטקסט. נכון. הסאבטקסט כאן הוא באמת החיבור הזה לרגש. כי אנחנו מחוברים לרגש, אנחנו מרשים לעצמנו להרגיש. הרבה אנשים לא מרשים לעצמם להרגיש. יש להם לב, אבל הם חושבים שהוא סתם דבר פיזיולוגי. לא מבינים שבאמת יש לו איזו מטרה שהיא גם פסיכולוגית, פילוסופית. וכשאנחנו מרגישים באמת, נותנים לו לפעום, אנחנו גם מקבלים עוד בנפיט. זה לא יעזור. הביטויים האלה של נשבר הלב, התכווץ הלב. בדיוק. כן, זה אז, לגמרי אז שם. באמת באמת מגיע משם. אתה יודע, דיברת על העניין של המוח, ועדיין יש אנשים שנוטים לחשוב שאם זה המוח, זה כאילו משהו מולד שלא ניתן לשינוי. המוח הוא איבר גמיש. נוירופלסטיסיטי, זה אחד המונחים הכי מדוברים היום בעולם הנוירולוגיה. הוא איבר גמיש, אנחנו יכולים לאמן אותו, אנחנו יכולים ללמד את עצמנו, להרגיש ולהתרגש. ואנחנו רואים שהנה, זה קורה בהופעות מוזיקה. אגב, אני יכולה לתת דוגמה מהחיים שלי. בסוכות האחרון, החלטנו אני ובעלי ללכת להופעה, 9:30 בערב, בלי שום תכנון, הסתכלנו באינטרנט, ראינו שבמועדון הברבי יש הופעה. הופעה של אלי דה ג'יברי, אמן ג'אז בינלאומי, שמופיע יחד עם יוני רכטר ורן צור. לא כל כך הכרנו מה הולך להיות שם, אבל החלטנו שמאמר. תקשיבי, לא הרגשתי התעלות כזאת המון וואו. זמן בהופעה. אני ממליצה לכל אחד שכשהם חוזרים ועושים הופעה כזאת, פשוט לרוץ. זה היה כל הזמן התחושה הזאת של הצמרמורות. איזה כיף. אגב, יצאנו מהפועה, ובעלי אמר, אני מאוד נהניתי מכל שיר, אבל פיזיולוגית לא הרגשתי לא כמוך. אז אם בהמלצות עסקינן, אז אתמול אני הייתי בסרט החדש של ברדלי קופר וליידי גאגה, כוכב נולד, זה בעצם סרט ישן שעשו לו חידוש, תקשיבו, רוצו לראות צמרמורות, מה זה צמרמורות? צמרמורות ודמעות, לא אכפת לי שיגידו שהיו שם כל המשפטים הכי קלישאות, אני אוהבת. נרוץ ונראה. במיטבו, פשוט במיטבו. והוא גם כתב את כל המוזיקה, את כל השירים. אני חושבת שגם ליידי גאגה כתבה איזשהו שיר מדהים. אף אחד לא ראה? לא. רוצו. עדיין. רוצו. תודה. תודה רבה, מיכל. נכון. נכון, מעניין. דוקטור